אחד בא לרופא ואומר לו, שלום, דודו, דודו, דוקטור, מה אני יכול לעזור לך? שמעתי שאתה יכול לטפל בבעיה שלי. שב, ספר לי איך זה קרה. טוטו, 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 זה קרה בחו"ל, בחוץ לארץ, באפריקה. איך הגעת לאפריקה? נסעתי עם חברה שלי וביקרנו בסביון, לא בסביון, בספארי. והיא ראתה ארג'ה. אמרה לי, יוצאת מהאוטו ותצא, תצלם אותי מול האריה. אז אני אמרתי לה, זה מסוכן. אמרה, לא חשוב. תצלם. אז אני צילמתי, האריה בלע אותה. נו, ומה קרה? אז אני קיבלתי הלם ולא יכולתי לדבר. אז מאז אני ככה. מתי זה קרה? היום. לפני שנתיים. טוב, מה שאני יכול לעזור לך זה על ידי טיפול מיוחד. הטיפול הזה הוא היפנוזה. אני אצטרך להרדים אותך ואני אחזיר אותך לאותה תקופה, לאותו מקום, ואתה תתאר בדיוק מה קרה, ותתעורר, אתה תדבר נורמלי לחלוטין. עכשיו, יש לי שאלה, האם אתה לפני זה לא גמגמת? לא, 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 בטח שלא. אני הייתי מדבר נורמלי כמו כולם. טוב, תשב בבקשה, אני אספור עד 10, אתה נרדם, ואתה תתחיל לתאר לי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אתה ישן. עכשיו, אתה לא מגמגם. אתה הגעת לספארי. איך זה התחיל? נירדתי מהאוטו, והיינו חיות. חברה שלי אמרה, היא רוצה להצטלם על יד האריה. אמרתי לה, זה מסוכן. פתאום בא אריה, בלע אותה. אני לא יודע מה קרה לי כזה. פתאום תלפתי, נפלתי, היה כזה הלם. לקחו אותי בית חולים, הביאו אותי לארץ, ואני לא יודע מה קרה אחרי זה. טוב, אני אספור עד 10, אתה מתעורר. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. קום! תדבר. דוקטור, אני... יאללה, אני דובר רגיל. איזה נס. מה, זה באמת אני? מה, אני לא מאמין. תשמע, זה יפה, אני שמח שהניסיון הצליח, אבל אני חייב להזהיר אותך, תשתדל לא להיבהל. כי אם תיבהל, אתה תחזור, תגמגם. דוקטור, אין שום סיבה שאני אבהל. ממה אני יכול להיבהל? אני לא חושב לרדת לספארי עד הפעם, אני בכלל לא אלך, אפילו פה לברמת גן לא אלך לספארי. אני, מאז המקרה, אני בכלל לא חושב להגיע למקומות כאלה. אני גם לא נוהג, כך שאין לי פחד שאם איזה שמשהו, אז אני אבהל. אין שום סיבה, אני גם לא עושה מילואים, אז מה פתאום שאני אבהל? טוב, דוקטור, מה מגיע לך? בוא כנס למשרד, שבבקשה, הטיפול $3,000. מה, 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 מה?
מגמגם נפגש עם צולע. מגמגם אומר לצולע, תגיד, אתה רוצה להפסיק ללכת צולע? אומר לו, כן, תלך רגל על המדרכה, רגל על הכביש. הצולע נפגע, אומר לו, אתה רוצה להפסיק לגמגם? כן, תפסיק לדבר.